פרסמת לא מזמן על השגרת חשיבה שלך בשישי, אשמח להבין איך אתה ניגש לזה, איזה שאלות אתה שואל. אז למי שעדיין לא יודע, בכל יום שישי אני משקיע 4 שעות בחשיבה. המטרה של שעות החשיבה האלה היא אחת משתיים, או לפתור בעיות בעסקים שלי, או לקחת את כל אחד מהעסקים שלי לשלב הבא. כדי לעשות את זה אני מגרה את החשיבה שלי באמצעות שאלות טובות, דווקא ביום שישי האחרון העלית היסטורי עם אחת השאלות האלה. לדוגמה, הנה, מה אתם צריכים לעשות כדי שהעסק שלכם יכניס פי 10 יותר ממה שהוא מכניס היום, תוך פחות משנה? זו שאלה שמעוררת את החשיבה שלכם. לפעמים היא מולידה רעיונות הזויים שאי אפשר באמת ליישם, אבל מאחורי כל רעיון הזוי, לפעמים יש תובנה פורצת דרך, וזה העיקר בתרגיל הזה. מקיים פגישות ייעוץ פרונטליות בתשלום, שבהן אני מוכר תהליך ליווי מלא. טיפים לאיך לנהל את הפגישה. תחדש להם. בלי שאתה תחדש להם, אף אחד לא יקנה ממך. כי אם יעשו איתך את הפגישה, והם יגיעו למסקנה שכל מה שאמרת הם כבר יודעים, וכל מה שאמרת הם יכולים לעשות לבד, אף אחד לא יקנה ממך תהליך ליווי מלא. בטח ובטח, אם בפגישה הזו אתה חושף את השיטה שבזכותה אתה מצליח לייצר תוצאות יוצא דופן הרבה יותר טובות ממה שהם הצליחו עד כה, וזה בדיוק מה שאתה אמור לעשות. אגב, אתה לא אמור לפחד מלחשוף את השיטה, כי אתה מציע ליווי, אתה מציע ליישם את השיטה, על זה אתה מקבל כסף. אבל אם אתה לא תחדש להם בשיטה, אם אתה לא תגרום להם להישאר עם הלסת למטה, כשאתה מפיל להם הסימון אחר הסימון, אף אחד לא יקנה ממך. רק כשאנחנו מחדשים משהו למישהו, הוא תופס אותנו כמומחים, וזה בדיוק מה שגורם לו לשאול את השאלה, איך מתקדמים מכאן.